דורון, באנו לספורטן, מה קורה פה? אנחנו מתחילים התקנה ביום ראשון, אנחנו באנו לראות את המצב התאורה היום, לסמן כל מיני נקודות שאנחנו רוצים להתרכז בהן. יש לנו פה את המדלוקס, איתו אנחנו נעשה את המדידות. בעיה נוספת שיש במגרשי טניס, יש שערים מאוד קטנים וצריכים להכניס את בימת הרמה שתתאים. אז אנחנו לוקחים את כל הפרמטרים ועושים הזמנה מחר ליום ראשון התקנה. בואו ניכנס. אתה רואה, הפנסים העגולים, אני לא יודע אם אתה מצליח לראות את זה, אלה ישנים לגמרי, זה 1000 וואט של דור ישן. אנחנו נשים 480 וניתן פה פי 3 פי 4 אור ממה שקורה פה עכשיו על המגרש. בחניון תת קרקעי יש יותר. אחרון הפנס. זה פנס אייס פארק של יורולוקס. כן. אייס 480 וואט, 81,000 לומן. עדשה של 60 מעלות. כן, זה עשיתי. כל שני מגרשים מקבלים סט של תאורה. זה טיוב. עמודים של 12 מטר. זה כמה גופים על עמוד? אנחנו שמים 3 גופים על עמוד. יש לנו מרווח בין המגרשים באמצע 5 מטר. כן, זה עשיתי. אוקיי. רגע, שנייה, סתרו 2.5. המרחק בין העמודים 19 מטר. אוקיי, זה שני המגרשים האלה. כן. דורון, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים את הפנס שאיתו אנחנו הולכים לעבוד. זה פנס מקצועי למגרשי ספורט. יש לנו פה מבחר עדשות, כמו שאתה יכול לראות, 20, 40, 50 ו-60, ואנחנו עושים את התוכנית תאורה, ואנחנו מחליטים איזה עדשה לשים, כדי להגיע לאופטימליות של תאורה, ולמנוע סנבור, שזה אחד הדברים הכי חשובים בטניס, למנוע סנבור ולתת המון תאורה. היתרון שיש לנו פה, זה עמודים של 12 מטר. 12 מטר זה בדרך כלל נותן לנו לעבוד כמעט בשקט, מה שנקרא. פחות מזה יש התמודדות עם סנבורים. אז אנחנו כאן במצב טוב. אנחנו נגיע לתוצאות מאוד מאוד טובות כאן. אנחנו דואגים שהאחידות תהיה גבוהה, צבע אור 4000 קלווין, UDR. כן, כמובן. טוב, בוא נצא לשטח. זה שחר, הוא הזכיין, אוקיי? משתדל. הוא הולך להשקיע עכשיו הרבה כסף, כדי שיהיה לו כאן תענוג לשנים רבות. שיהיה לשחקנים. לשחקנים. ללקוחות, חשוב, שיבואו ויקבלו חוויה טובה. אתה רואים כאילו פתמים שחורים במגרש, נכון? אתה לא צריך, גם בלי האפליקציה, כשאתה עומד כאן אתה רואה את זה. רואים יותר צל מאור. זה ישתנה. דורון, מה קורה שם ב-12 מטר גובה? אנחנו מחליפים עכשיו בארבעת המגרשים את התאורה. מחליפים את התאורה הישנה. יש לנו פה פנסים של מטל אלייט 1000 וואט, ויש לנו כאן פנס ישן 300 וואט. אנחנו שמים את הגוף הזה. 480 וואט, גוף של חברת אדוונס, מיובא על ידי יורולוקס, גוף 2026, גוף חדש לגמרי, עם עדשות פוטומטריות, ייתן כאן אור סוף הדרך, פי 4 ממה שהיה לנו עד היום. וואו. כן. רגע, 500. פצצה. פצצה. מעולה, את העמוד הבא גם צריך לחבר? כן. לא. יותר? עוד קצת. תנסה למטה. איך עכשיו? עוד טיפה. רגע. תנסה להוריד את הפנס. הנה, הגעתי פה ל-500, הגעתי. אל תיגע, מושלם, אל תיגע. כן. אתה רואה? רואה היטב. רואה יותר טוב מאיך שראיתי. נו, מה אתה אומר?
תקשיב, מטורף. זה אפילו עדיף על תאורה של יום, באמת. כאילו, זה נפתח, אין שמש, אין הפרעות, אין כלום, פשוט, כאילו העיניים לא מתאמצות. ראית ישר אבל? מדהים. איך שנפתח, כאילו העיניים שלי נרגעו. יש איזו תחושת אחידות כזאת של רוגע. נכון, מדהים, מדהים. מטורף. הצבעים של המגרש נראים יותר טוב, אבל הכל, כאילו, אין, זה נראה כאילו... נינוח, רגוע. כאילו ספירה אחרת. מדהים. אני אומר לך, הייתי באמת מעדיף על לשחק ביום.